הקדוש ברוך הוא. צאתם לשלום מלאכי השלום שם כוח. יש מלא כוח. גם תגיד מה שבא לך. תשחרר אם יש לך משהו להגיד. תגיד, לפני התפילה. לפני? כן. אולי תשתוק קצת. מה אתה מחפש? יש לך מנהרץ. יש. מליקו. הנה, יש כאן בכם. הנה כל אליך ישברו. כאילו יש כאן הכל. שולחן ארוך, ויין לקידוש, וחלה, ואבא יעקב, ואמא ליאורה, שמקבלים את השבת. אבל בעיקר אין כאן. אין את נועה. הנה היא. הנה נועה. הסרטון הזה באמת הופך את הבטן, ואנחנו מתפללים יחד איתך לשלומו של אחיך וחברתו. הידיים של הראשה, איזה תנועה. נכון. נדבר לי, don't kill me, או קריאות לאבי נתן. ופתאום אתה רואה אותה כזו, נפחדת כזו, מבועלת כזו, משוועת לעזרה. והתחינה הזאת, איך אפשר לעמוד בזה? איך אפשר? מהרגע הראשון אחרי החטיפה, אנחנו מלווים את ההורים של נועה. הרגע שבו הם מתחילים להבין את גודל האסון שנפל עליהם. אני כועס על המדינה. למה היא בישית הלאה נתן אישור למסיבה הזה? באמת, מיד, אין שכה. לא שתן, בבקשה, רק לשתות קצת, רק לשתות, בבקשה. בבקשה, תשתה בבקשה. תשתה בבקשה. האסון הזה, הבלתי נתפס, נחת על משפחת ארגמני בזמן שהם שקועים בתוך משבר אחר, מתמודדים עם מחלת הסרטן שחזרה אצל ליאורה, ושני השעונים כמו מתקתקים עכשיו ביחד. זה שסופר את הזמן עד תשובה של נועה, וזה שסופר את הזמן שנשאר לאימא שלה, ליאורה. אני חולה כבר שנה. המצב הוא לא כל כך טוב. למה את הפיזית מתעדע? זה אולי בגלל זה סיבה שקשה לי לדבר. יש בטח כל כך הרבה דברים שאת רוצה לומר. כן. אני לא יכולה. תראה, את יודעת מה המצב של ליאורה. הרופאים בבירור אמרו לי. שאנחנו הולכים לאבד אותה. ממה את הכי חוששת? מהאמא אני הכי חוששת. אולי יש יום אחד אני לא רואה אותה. לאמא, יום המעבדה שמח, שתמשיכי להיות טובה בכל דבר שאת עושה. מאחלת לך שרק תצמחי, תגדלי ותתפתחי. שתמשיכי להיות האמא הכי טובה שיש. ליאורה הגיעה מסין לפני 30 שנה, לתקופה קצרה כסטודנטית במרכז לחקר הנגב. אבל באחד הימים היא נתקלה ביעקב מבאר שבע,
ומאז היא כאן. כשהכרתי את ליאורה, הבנתי שזה משהו... זה מה שאני מחפש. היא הובילה אותי, כי היא פשוט חכמה ממני. למרות שאתה הובלת אותה לישראל. ביקשתי. כל ביקשתי. באמת שטוב לי איתך. ואני רוצה איתך להקים משפחה. התגברנו על כל הקשיים, והיו קשיים. והנה, הפכנו למשפחה. משפחה מאוד... מתוקה ונעימה. היו דאגות בקשר לליאורה. חששתי, אבל לא הייתי לבד. נועה עשתה את הכל בקשר לאמא. היא זו שקישרה אותנו לאיכילוב. היא זו שקבעה תורים. היא עשתה ממש את הכל. אמא הילדה הזה עם מלא גבותים להיות. אמא, אמא, אתה תראי עוד שני שנה. היא אומרה לי ככה. נועה רצתה עוד 20 שנה עם אמא שלה, והיא יודעת איך לנצל כל רגע. לפני שנתיים היא הכניסה לתמונה גם אהבה גדולה, אבי נתן. שמחתי שהם מאוד אוהבים אחד את השנייה. אדם צנוע, בחור תמיר, 1.95 מטר, שלב ושקט. בבת השני אתה כבר אוהב אותו, אתה רוצה, יאללה. הם תכננו לעבור לגור ביחד, ולהגשים עוד כמה חלומות. אני רואה את נועה שמחה, ואני רואה את אבי נתן, את החתן לעתיד. את זה שאולי יביא לי את הנכד הראשון. בבוקר ההוא, נועה ואבי נתן בילו יחד במסיבה, עד ששמעו יריות. אני מתחבק כאן עם נועה, כותב אבי נתן לחבריו ב9 בבוקר. הוא מצרף תמונה של שניהם. הם עדיין לא מבינים מה עתיד לקרות. בואו! תמשיך! תמשיך! תקזזה! בואו, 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 תמשיך! היי, שלום. אתה דיסה, נכון? אמא של אבי נתן, נכון? כן. אני אמא של נועה. יומיים אחרי, שתי האמהות מדברות בפעם הראשונה. אמא של נועה. כן. שמעתי, אתה מחפש אותי אתמול. לא יכולתי לענות, כי אתמול יום שלי הייתי בבית החולים. קודם כל מסייע, מה שקרה? וואו. מה איתכם? זה מאוד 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 קשה, אבל יש לך בת מקסימה. תודה. תחזור הביתה בריאה ושלמה בעזרת השם. בעזרת השם, תודה. איך בעלך? בעלי ממש קשה לו. הוא כל הזמן בוחר בלי סוף. וואו. זה בת יחידה שלו. נימנת? נהדה. כן. היא הייתה מאוד קשורה אליי, מאוד צמודה אליי. ואבא תרים אותי, ואבא, רק אבא. אני זוכר, פעם אחת, כשהיינו בסין, הייתה איזה גבעד, מקום גבוה, והיינו צריכים לעלות. ואז היא אמרה לי, אבא תרים אותי. אמרתי, תשמעי, מאוד קשה לי. אמרה, אבא, לא, תרים אותי. ואתה יודע למה אני רוצה שתרים אותי? כדי שיהיה לך כושר. ואני אומר, הלוואי והיה הרגע הזה עוד כמה פעמים. כדי להרים אותה. עם מי אני מדברת, בבקשה? עם תלמה. תלמה, שלום, אני מבינה שאת חלק מהצוות של גל הירש. נכון. אף אחד לא הגיע אלינו, לא מהמטה שלכם, אף אחד לא הגיע אלינו. אני מדברת. עם דודה של נועה ארגמני, שנחטפה. אני יודעת שיש, כאילו, נועה ארגמני, אני יודעת שיש קצין מלווה.
יש קצין מלווה, אבל מטעמכם אף אחד לא הגיע. הוא לא, הוא, הקצין המלווה, הוא בא, הוא לא... הוא לא יודע שום דבר, הוא לא אמר לנו כלום. תגידי לי איזה שאלות את רוצה לדעת, מה את רוצה? אני רוצה לדעת אם יש איזושהי התקדמות במשהו, במשהו. אם יש איזושהי הידברות עם הצלב האדום. כלום, אני אומרת לך ששום דבר. גם לנו אין כרגע מידע, עדיין מוגדרת כנעדרת. עדיין מוגדרת, אין עדיין משהו חדש לגבי, אבל יש קצין מלווה, זה לא שלא הגיעו. זריפי. אנחנו עם מוקדם על הבוקר, השעה עכשיו 6, התאריך 7 בנובמבר 2023, חודש בדיוק למתקפת הפתע הרצחנית של חמאס. הטיפול בליאורה בבית החולים הסתיים, והיא הועברה עכשיו לטיפול בבית, אבל היא ויעקב לא חוזרים לבאר שבע. ריינר, יופי מצוין, תודה. אנחנו כבר לא ביחילו. כרגע אני אצל אחותי, ואני בינתיים לא בדיוק, לא יודע בדיוק מה ומי. אני מאמין שאני בערב כבר יהיה מעודכן יותר. תודה, תודה. מקסימום תוכל לבוא לאחותי. הנה, תקחי עוד. מקסימום תוכל, בסדר? ביי, ניה, ביי. תודה, מתוך. ביי, ביי, ביי. מה את חושבת, ליאורה? הכל טוב. הכל טוב? כן. הלוואי. יאללה, בואו נעשה כסף. אחת, שתיים, ושלוש. כל הכבוד. אלופה נינג'ה, אלופה. תרים לי את הרגל. דוד יעקב אומר, מרגיש בחנוכה יחזירו אותם. פס לעוד הרבה זמן. עוד החודש. ראית ליאורה? זה... תראה, התמונה של נועה לא נמצאת, אה? בסדר, אמא, יש מה לי, יש 240, נו. כן, לא, אין פה. התמונה, כן, התמונה של נועה לא. תראי, תראי, תראי. תראי את התינוק. תראי, שם את פה בא... איזה תמונה פחלה, אסמה יפה. מדהימה. מדהימה. תמונה יפה, דווקא אוהבים את התמונה הזאת. אנשים חושבים זה, אנחנו בסרט של נטפליקס. עם התמונה הזאת. אבל אתה יודע, אנשים חזרו קצת לשגרה. נוסעים לעבודה כנראה. בסדר, הלב של הבן אדם, רוצה לעבור לשגרה. אבל אני פוחדת שנישאר מאחור. מה אני אגיד לכם? אני רואה את העיניים הקלות שלה. כי אני רואה שזה מתחיל כבר לקרסם. הדבר הכי מפחיד אותי זה שמה אני אשאר לבד. וזה קורה אותי. נגיד ככה, סוכנות רויטרס קיבלה דיווח מהמתווכים הקטרים בדוחה על איזושהי סוג של פריצה דרך במסע ומתן. אני מבינה שה... שלום, ערב טוב, דוקטור בוקשטיין. כן. אנחנו עברנו דרך ארוכה עם ליאורה, שנמצאת בטיפול יותר משנה, והמחלה היום נמצאת בשלב די מתקדם. היא קיבלה כבר הרבה קווי טיפול אונקולוגי, קווים שונים. קשה לי להגיד מה יקרה ומתי, אבל כרגע התחזית היא לא מאוד משמחת. כולי איתכם ועם ליאורה ועם נועה ואני מבין את זה וכן. מדמיינת לפעמים את הרגע הזה שהיא חוזרת הביתה? כן. אני מדמיין, אני מאמינה בקרוב. את מדמיינת מה את עושה כשאת רואה אותה? תראה, אני לא יכולה לעשות הרבה, בגלל הפיזית.
לפחות אני יכולה לחבק